יש אנשים שממש רוצים לדעת מה קורה. אבל אני בבית, עמודה, אני הכנתי לילדים ארוחות ערב. כן, הבנתי, אבל מישהו... אז אולי מחר, בשעות העבודה. לא, אתה מבין, אבל יש לי ממש בעיה מאוד רצינית. כן, אבל בין כל שאפשר לפתור את הבעיה עכשיו, אז נדבר... אבל אתה אמרת להתקשר אחרי 5 דקות. נו, בסדר, כי אמרתי להכין להם את האוכל, אבל אני פה בסלון. אני מבינה, אבל יש איזה בעיה עם מישהו מבקש ממני משהו. מה? איזה מסמך. כן. ואומרים כאילו זה אצלי, וזה ממש לא אצלי. תגידי שאין לך. אני אמרתי, אבל זה לא עוזר. מי זה מבקש? רוסים. מה הם רוצים אבל? הם רוצים איזה מסמך שמישהו... המסמך שנגד האנשים מאוד עם כוח, שיש קומפרומט נגדם, ואומרים שזה אצלי, וזה ממש לא אצלי. אז תגידי להם שאין לך את המסמך, זה הכל. אבל אני אמרתי וזה לא עוזר. מה זה לא עוזר? מה? הם לוקחים את הכוח, הם באים אליי הביתה. מה? באים אליי הביתה לקחת? מה? כאילו אני לא יודעת, הם לא מאמינים לי. אז תגידי שלא יאמינו לו, שיתקשרו אליי, אני אגיד להם. שיתקשרו אליך? כן, אני אגיד להם שדיברתי איתך ואין לך את המסמך. ככה להגיד? אם את רוצה, שאני אגיד שאין לך את המסמך, אני אגיד שאין לך את המסמך, בסדר? כאילו, מה זאת אומרת? כאילו, אתה חושב שהם האמינו לך? אולי. אוקיי, אתה יכול לשלוח לי את המסמך הזה? מה? לי אין את המסמך. לא, אתה אמרת שאתה יכול לכתוב שאין לי מסמך הזה. לא, אני לא אכתוב, שהם יתקשרו אליי, ואני אדבר איתם. אז כאילו אתה יכול... איך אפשר לסדר את זה? שהם פונים אליי, אז תשאיר להם את המסמך הטלפון, תשאיר להם שאני אמורים שלך. ככה? כן, אוקיי, תודה, ביי. טוב, ביי.